הרצח השפל של ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה מעשה אלימות מתועב שגדע את חייו של מנהיג נבחר, מנהיג שתרומתו לתקומתה ולקיומה של מדינתנו תיזכר לדורות. אנחנו עם שידע חורבן ובניין, גלות וריבונות. איבדנו את עצמאותנו כשאיש שלח יד באחיו על חומות ירושלים הנצורה. לאחר שגלינו, שבנו לארצנו, כעם אחד שהתקבץ מקצות עולם. היום יש לנו מדינה משלנו, מדינה דמוקרטית שמטיבה וגם מטיבנו, היא רוויית ויכוחים. כך צריך להיות. כי חופש הדעה וחופש המחלוקות הם מיסודות הדמוקרטיה, וגם מיסודות קיומנו. אבל כאן צריך להדגיש שני דברים חשובים ומהותיים. הדבר הראשון זה ההכרה שעבר אחד ועתיד אחד מחברים את כולנו, והדבר השני הוא איסור מוחלט על אלימות כלשהי, בכל תנאי ובכל מצב, מצום גדליה ועד צום יצחק, שזהו מה שהיום הזה מסמל בתולדותינו. צום גדליה וצום יצחק, אלה שני אבני דרך שחורות בהיסטוריה של עם שנמנע ככלל ממלחמות אחים. אנחנו רואים מה קורה סביבנו, לעמים שנשטפים בקנאות אלימה ורצחנית. יצחק רבין, שחתר לשלום עם שכננו, ראה נכוחה את עלייתה של קנאות זו במזרח התיכון. אבל דווקא העשור האחרון של המאה ה-20 החל מבחינתנו בתקוות גדולות לאחר סיומה של המלחמה הקרה. רבין אמר ביולי 1992, חומות איבה נפלו, גבולות נמחקו, מעצמות קרסו, אידיאולוגיות התמוטטו, מדינות נולדו והלכו לעולמן, חובתנו לבחון את הסכנות ולבדוק את הסיכויים. אבל לצערנו, וזו האמת הפשוטה, חומות האיבה לא נפלו אצל הפלסטינים, כי יד הקיצונים גברה. טרור אכזרי כוון נגדנו בעיצומם של המגעים לשלום, והוא לימד שרבים משכננו עדיין דבקים בחלומם להשמיד את ישראל. הם ממשיכים לראות בנו פולשים זרים, והם מסרבים להכיר בזיקתנו בת אלפי השנים לארץ. הם מוסיפים לשלם סכומי עתק לרוצחי יהודים, להטיף להצפתנו בצאצאי הפליטים הפלסטינים, ולטפח אצל ילדיהם את הפנטזיה על היעלמותה בעתיד של מדינת היהודים. זהו לב הסכסוך. הסירוב, לצערי אני אומר, הסירוב המתמיד להכיר בכך שלישראל יש זכות להתקיים כמדינת הלאום של העם היהודי בביטחון ובשלום. יש אפילו מי שמשווים אותנו, הציונים, לצלבנים ששלטו כאן 100-200 שנה. וכשם שהצלבנים נקפו בפני הממלוכים ונעלמו, כך הקנאים הללו מקווים שישראל תיעלם. יצחק רבין ידע את האמת, וגם אנחנו יודעים את האמת. לא צלבנים אנחנו, ולא נאו-צלבנים. אנו שייכים לארץ הזאת קרוב ל-4,000 שנה. עם עתיק שחידש את ריבונותו במולדתו ההיסטורית. יש לנו רצון אז לאחז בארצנו, יש לנו רצון אז להבטיח את עתידה של מדינתנו, ולרצון הזה נלווית עוצמה גדולה. אנו ממשיכים לטפח בהתמדה את יכולתנו הצבאית, ועל כך שמח יצחק רבין את שתי ידיו, יותר מאשר שמח את שתי ידיו, הוא היה מאדריכלי הביטחון של מדינת ישראל, כי הוא ידע שאין קיום לאומי בלא ביטחון מוצק. איננו נרתעים ממבקשי נפשנו, ואנו דוחים בשאט נפש את ההגדרה של רוצחי בני עמנו כשהידים גיבורים,
כך אמר אבו מאזן לאחרונה בנאומו באום. זוהי תפיסה מעוותת, מקוממת, שלצערי אני אומר, לא השתנתה מזמנו של רבין ועד עכשיו. ולמרות כל זאת, אני חייב לומר שבאזורנו יש גם מגמה אחרת. המחנה המתון במזרח התיכון קץ בתוקפנות של איראן וגורותיה. ויצחק רבין, שהזהיר פעמים רבות מפני משטר האייתולות באיראן, חתם על הסכם שלום עם שכנתנו במזרח ירדן. בירכתי אותו על כך מעומק ליבי. כך אמרתי בכנסת באוקטובר 1994. מוטלת עלינו החובה להבדיל היטב בין שלום אמיתי לבין שלום מדומה. ואכן ההסכם שלפנינו הוא הסכם של שלום אמת. הירדנים אינם מקדשים אמנה הקוראת להשמדת ישראל. והוספתי, לי זהו יום של קורת רוח, גם בגלל האחדות שבו, כי כוחנו באחדות, במלחמה, כמו בשלום. היה לי ויכוח ענייני, וויכוח נוקב עם יצחק רבין, על תהליך השלום עם הפלסטינים. מנהיגיהם דיברו שלום בפיהם, אך נתנו ידם להרג יהודים וישראלים. בו בזמן הייתה לי הסכמה מלאה עם יצחק רבין על חוזה השלום עם ירדן. הקשרים ארוכי השנים עם הממלכה האשמית קיבלו תאוצה בוועידת מדריד ב-1991, ועידה שבה השתתפתי גם אני. ושלוש שנים לאחר מכן תם רשמית מצב הלוחמה בין שתי המדינות. בימים אלה נכנס השלום בין ישראל לירדן לשנתו ה-25. בהסכם השלום, ירדן שמרה לעצמה את האופציה לקבל לידיה את השטח בנהריים ליד הירדן ואת מובלעת צופר בערבה. נמסר לנו היום שהיא מבקשת לממש את האופציה הזאת בשנה ה-25. אנחנו ניכנס איתה למסע ומתן על האפשרות של הערכה של ההסדר הקיים. אבל אין ספק, בראייה כוללת, שההסכם כולו הוא נכס חשוב ויקר לשתי המדינות. והוא מצטרף כמובן לשלום עם מצרים, שאותו כונן מנחם בגין לפני 40 שנה. אנו מקיימים את ההסכם הזה בשיתוף פעולה פורה עם מצרים בתחומים רבים, שיתוף פעולה שלא ידענו כמותו מאז חתימת הסכם השלום בינינו. ועל רקע הטלטלה הכבירה סביבנו, שני הסכמי השלום הללו מתבלטים כעוגנים מרכזיים של יציבות אזורית. ונוסף עליהם, אנו מרחיבים את הקשרים עם עוד מדינות ערביות, שמבינות יותר מתמיד כי ישראל איננה אויב שלהן. להפך, ישראל ניצבת איתן בחזית אחת, נגד האיום האיראני וגם נגד איומים אחרים של האסלאם הקיצוני. ישראל שואפת להבטיח את השלום והשגשוג במזרח התיכון. ישראל מבקשת להיטיב את חייהם של מיליוני ערבים ומוסלמים באמצעות פירות החדשנות, וגם את חייהם של הפלסטינים סביבנו. אני חייב להגיד לכם שלפעמים נדמה לי שאנחנו דואגים לרווחתם יותר מאחיהם. הנורמליזציה בינינו לבין מדינות ערב המתונות מתרחבת והולכת. נכון שקיים פער בין עמדת הממשלות לבין דעת הקהל. אחרי עשרות שנים שבהן צוירה ישראל בצבעים שחורים, קשה לשנות תוך זמן קצר את הלכי הרוח הללו. אבל שינוי מסוים כבר מורגש. במדינות מסוימות הוא מחלחל יותר ויותר לשדרות העם. ברשתות החברתיות במדינות הללו מובעת בגלוי עמדות בעד ישראל, וזה קורה אפילו באיראן, מדינה לא ערבית. אני מאמין שבתהליכים הללו, ובעזרת שיתוף הפעולה של כמה מהמדינות הערביות, תמונת תקווה להתפייסות עתידית גם עם שכנינו הפלסטינים, אף שברגע זה הם עושים הכל כדי לטרפד את הרחבת מעגל הנורמליזציה ומעגל השלום עם העולם הערבי. מצד שני, אני עושה הכל
כדי שבמבחן הגורלי לבלימת מדינה שחותרת לפתח נשק להשמדה המונית ושמושכת בחוטי הטרור, שמולה ידם של המתונים והצודקים תהיה על העליונה. למאבק הזה השלכות מכריעות על עתיד האנושות. יצחק רבין זיהה מוקדם מאוד את הסכנה של איראן, את הסכנה של משטר האייתולות, ומאז, וגם היום, התנאי להצלחה הוא עמידה נחושה ובלתי מתפשרת מול כוחות הקנאות, ואנו עושים זאת כמגדלור לאומות. הישגיה של הייחודיים של ישראל מעניקים תקווה לעמים רבים, ולהישגים הללו תרם בזמנו יצחק רבין תרומה בולטת, בולטת מאוד, בפיתוח המשק, גם בחינוך, בכלכלה, בתחבורה, במדע, בתרבות. על נדבכי העבר אנחנו מוסיפים קומות חדשות בהכרת תודה לפועלו רב הזכויות של יצחק רבין. נזכור אותו כלוחם נערץ, כמצביא גדול, כשגריר נאמן של ארצנו, וכראש ממשלה שפילס נתיבים לשלום.